נשמע חברים, כאן חיים בעוד סרטון חדש, והפעם אנחנו בגדלים. יש טקסטור חדשה, יש למטה, מי שרואה, יש שם, יש את השם של הסרטון ומעליו יש טקסטורה, נכון? כתוב שם טקסטורה חדשה. אם אתם לוחצים על הטקסטורה הזאת, זה מוביל אתכם, אוקיי? זה מוביל אתכם לסרטון שבנושא הטקסטורה. אז אם אתם רוצים לדעת מה הטקסטורה הזאת, תלחצו שם. ואני מנסה להגיע ל100 סאבים, שימו סאב. Thank you very much. Thank you ל100 סאב. אני עושה הכל גם את TS. לזכור, חברים, אני חי. יש פה מים. רק שאני צריך שהשיר אותו. צריך לעלות שם. אני אעלה מפה יותר עדיף לי. גמל שלמה! סתם. אתם יודעים שבעיקרון גמל שלמה הוא לא באמת גמל? כן, זה מוזר, נכון? מי שמסכים איתי? מסכים איתי. אני מגניב. סתם. יאללה, שימו סאב, לייק, פעמון, תגובה, כל מה שצריך לעשות. וואו, אני חייב איכשהו לשים אותו. זה עץ, נכון? אוקיי, let's go, זה עץ. זה שתי אנשים! אני סוג של מת, אז אם אני אעלה קבוע ויגצה לי אנשנטד גולדן אפל, אני אנצח. רק אם יצא לי אנשנטד גולדן אפל. וזה סיכוי אפסי. ממש אפסי, מבטיח לכם. מה הסיכוי שיצא לי אנשנטד גולדן אפל? מה? יצא לי אנשנטד גולדן אפל. אוקיי, 1, 2, 3, 4, 5. כאילו עכשיו יוצא לי חץ, דווקא שאין לי קשת. כל הזמן זה ככה, כל הזמן יוצא לי חץ שאני לא צריך מכות. יש לי ארמור מדיימונד. פאק. יאללה ביי חברים,